היי חברים, כאן אלכס זיו. בימים האחרונים אני מקבל הרבה אימיילים עם אותה שאלה. השאלה היא, האם אפשר למשוך אהבה ספציפית? לדוגמה, מישהו מאוהב במישהי והוא רוצה לדמיין שהיא איתו יחד ולמשוך אותה באמצעות כוח המשיכה. מישהו אחר כתב לי שחבר שלו, החברה של חבר שלו נפרדה מהחבר שלו, והחבר בדיכאון, והוא שואל האם הוא יכול להחזיר אותה גם באמצעות המחשבות, הדמיון, כל מיני טריקים מחשבתיים. אז אני רוצה לענות את אותה תשובה שאני עונה להם, כי זה בטח שאלה שהרבה שואלים את עצמם, אם היא חוזרת. התשובה שלי היא כזאת, קודם כל, בני אדם הם לא חפצים. אתה יכול לנסות להגשים מכונית באמצעות הדמיון, בית, כסף, מה שאתה רוצה. בני אדם, יש להם נשמה, יש להם אישיות, יש להם חיים. לא להתייחס לבני אדם כאל חפצים. כמו שאתה או את לא הייתם רוצים שמישהו יעשה כל מיני מניפולציות וטריקים כדי למשוך אתכם, להפנט אתכם איכשהו שאתם תאהבו אותם, ושזה לא יקרה בצורה טבעית, אתם לא רוצים לעשות את זה למישהו אחר. ואהבת לרעך כמוך, זה הכלל הכי גדול, אוקיי? זה הכלל שנוגע בכל כך הרבה תחומים, ובמיוחד בתחום הזה. אל תעשה לחבר שלך, לחברה שלך, את מה שאתה לא רוצה שיעשו לך. אוקיי, אז זה חוק הזהב, זה כלל הזהב. ואהבת לרעך כמוך. מה כן אפשר לעשות? מה שכן אפשר לעשות זה שני דברים. אולי 3 דברים, אוקיי? קודם כל צריך לחזור, האנשים האלה הם בלחץ, כאילו, נגיד זה שהוא רוצה למשוך מישהי ספציפית, הוא כל היום חושב עליה, היא כן רוצה אותי, לא, היא לא רוצה אותי, אני טוב מספיק בשבילה, אני לא טוב מספיק בשבילה. והוא כל הזמן, הוא בלחץ, הוא משדר לחץ. הלחץ הזה לא יביא לו אותה. אני לא חושב, לא בכל הרמות, גם ברמה המנטלית, לחץ משדר חוסר. וגם ברמה האישית, שהוא ייגש אליה ותראה שהוא לחוץ כזה, זה גם לא מושך, נכון? אנחנו אוהבים אנשים קולים, אנשים שמחים, נכון? עם אנרגיה טובה, ומרגישים את זה. אפילו שהוא ינסה לשחק אותה, שהוא באנרגיה טובה, היא תקלוט, הבחורה תקלוט. אז קודם כל להגיע לניוטרל, אוקיי? לא להיות בלחץ. היא עזבה אותי, מה אני אעשה? אני רוצה להשיג אותה, או שאני רוצה דווקא אותה, אוקיי? קול, רילקס. קודם כל, לצאת לרקוד, לעשות ספורט, לצאת לאיזו חופשה, אוקיי? להכניס לעצמך רגשות חיוביים, לנטרל את ההרגשה. המינימום זה לנטרל בפלוס, לבנות הרגשה טובה. כל מה שעושה לך הרגשה טובה. קודם כל להתמקד, לשכוח את העולם ולהתמקד בהרגשה שלך, להגיע להרגשה טובה. הדבר השני, אחרי שאתה מנטרל את ההרגשה שלך, או אחרי שאתה בונה הרגשה טובה מעל הניוטרל, זה להציר בינך לבין עצמך את הדבר הבא. לדוגמה, אם זה הבחור שרוצה את הבחורה הספציפית, אז להציר את הדבר הזה. אם הבחורה הזאת היא האחת שלי, אז אני מקבל אותה באהבה לחיי. ואם היא לא, אז אני מזמין לחיי מישהי שוות ערך ואפילו טובה יותר. ואז אתה פתוח. אתה פתוח גם מבחינה מנטלית, גם מבחינה רוחנית. מכל הבחינות, בכל הרמות אתה פתוח. אז מעבר לזה, אז השלב הראשון זה להגיע להרגשה טובה, לנטרל את הרגשות השליליים. השלב השני, להציר, אם היא שלי, אוהב אותה, אני מוכן לקבל אותה, אם לא, מוכן לקראת החדשה היותר טובה. השלב השלישי, קנה פרחים, שוקולד, תיגש אליה. והיה לי חבר שעשה את זה, בדיוק, היה לי חבר שגם מישהי עזבה אותו, והוא היה כזה, בא אליי במצב רוח, בדיכאון, אמר לי, אני מואב בה, אני אוהב אותה, אני רוצה אותה חזרה. ואז אמרתי לו, תקשיב, תיגש אליה, מה היא אוהבת? אז הוא אומר לי, היא אוהבת שוקולד ופרחים. אמרתי לה, תקנה שוקולד ותקנה פרחים ותיגש אליה, תיגש למקום העבודה שלה, ופשוט תיכנס, שים לה את זה על השולחן, תגיד לה, אני רוצה אותה חזרה, אני רוצה שתשקלי את זה, ותלך משם. אני אוהב אותך, זה בשבילך, אני רוצה שתשקלי את הקשר בינינו. וזה מה שהוא עשה. הוא ניגש, ואמא שלו עובדת במשרד, גם באותו משרד. הוא ניגש ככה דוך לעיני כולם, אליה לשולחן, נתן לה את הפרחים, נתן לה את השוקולד, אמר, אני אוהב אותך ואני רוצה אותך חזרה, אני רוצה שתשקלי את זה. ואני אתן לך את הזמן לחשוב על זה, ויצא משם. ואחר כך התקשרה אליו ואמרה לו שהיא רוצה לחדש איתו את הקשר, והם היום הם גרים ביחד. אוקיי? אז זה עובד. אז לא צריך יותר מדי, לא צריך כל מיני טקסי וודו למיניהם, אוקיי?
דברים פשוטים, ברמה של היקום, ברמה של תת המודע, ברמה של מה שאנחנו משדרים, להגיע לניוטרל ואפילו לבנות את ההרגשה שלך, אוקיי? הרגשה טובה. אחר כך, 2, להצהיר, אם היא שלי, מוכן לקבל אותה באהבה, אם לא, אני מתקדם הלאה לאחד שהיא כן שלי. 3, רומנטיקה פשוטה, כמו בסרטים, אוקיי? פרחים, שוקולדים, ובלי לחץ, לבוא, אני רוצה אותך, הנה המתנה שלי, לחזר, אוקיי? ולתת לה את הזמן ואת הספייס. אם היא לא חוזרת אליך, והיא לא מעוניינת, אז אתה יודע שיש אחת אחרת שמחכה לך בהמשך, אז תן גז, תתקדם אליה, אוקיי? אז זאת התשובה שלי לשאלה הזאת שחוזרת על עצמה. יאללה, יום טוב לכולם, ביי.